אתו אדינוי, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. כל דבר, מדבר אלינו כל יהודי ויהודי, כל איש ישראל, כל דבר הרבה בפרטיות, שכל יהודי, כל ישראלי שעובר עליו מה שעובר עליו, בכל דבר זה לא סתם, זה לא ריק, אלא יש שכל גדול וחוכמה עמוקה, זה מטמון, שזה טמון חזק מאוד, ושהקדוש ברוך הוא שלח לו שיוכל על ידי זה להתקרב לשם. ומה האדם צריך לעשות, מה האיש ישראלי צריך לעשות? הוא צריך להסתכל. מה זה להסתכל? להתבונן, לעיין, לחשוב, להתגע, להבין. דבר אחד. דבר שני הוא לקשר עצמוי. מה זה לקשר עצמוי? צריך לאהוב את השכל. הוא צריך לעבור על כל הקשיים שיש, לכופף את הקשיים המניאס שעוצרים אותו מהשכל, וכן ולקשר את הסומנם ממש בגלל ששוב ונפשוי באמן ולקיים, זאת אומרת להתנהג לפי הדבר הזה. אז זה מה שרבנו לימד אותנו, וזה דבר עצום שאנחנו צריכים לדעת. בעיקר בקיצור שאנחנו צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא רוצה לקרב אותנו, ואנחנו צריכים להשתדל להתקרב אליו. ורבינו אמר את הדרך איך אנחנו מתקרבים לשם יתברך. פה למדנו היום את הדרך איך להתקרב לשם יתברך, שמיעזור שנזכה לקיים את זה. העניין הזה של לדעת. הרב מדבר אלינו, כשאנחנו לומדים, אז הרב, זה לא שאנחנו לומדים תורה תת כתב. הרב מדבר ממש אלינו, כל אחד פרטי, כולם וכל אחד פרטי. אז הרב אומר, שתדע, שתדע, כי הידיע התוירו, עוד מעט נראה מה זה תוירו, הידיע התוירו, הסכם לי עם כל התפילס וכל הבקושס. שהידיע התוירו, אז הסכם לי עם כל התפילס וכל הבקושס. הידיע התוירו, הסכם לי עם כל התפילס וכל הבקושס. מה זה תפילס ובקושס? פה אנחנו קצת נעצור, תפילס ובקושס זה דבר, כל דבר שאנחנו צריכים. תפילה זה השלוש תפילות, שחיס, מנחה, ערביס. תפילס זה שבן אדם מתפלל לשם, הוא פלל לשם, הוא רוצה לדבר לשם. תפילה זה שהאדם מודה לשם. תפילה ובקושס. הרב אומר, תפילה זה בקושס, זה ביחד, תפילה זה בקושס. ושאדם מבקש מהשם יתברך, יסבוידו זה נקרא תפילה זה בקושס. כל הדברים שהפנייה לקדוש ברוך הוא, שאדם מדבר לקדוש ברוך הוא, שהוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, שהוא מודה להשם, שעושה, אז צריכים שהשם יקבל את זה. כמו שאחד דופק בדלת, רוצה להיכנס, לא רוצה להיכנס פה למשלים, נמלך. אחד דופק בדלת, אז שיפתחו את הדלת, ולא רק שיפתחו לו, שיקבלו אותו. אז זה נקרא תפילה שבקושס, שבן אדם יתפלל, מבקש מהשם יתברך, בכל הצורות שהם נמצאים, כל הצורות שלה. אז זה אומר, אומר רבינו, שתדע, כי הידי התוירו, הידי לימוד התוירו, זאת אומרת שאנחנו לומדים תוירו, פשוט. אין פה פלפולים. מה זה תוירו? הלימוד התוירו, פשוט שלומדים. כי הידי התוירו, הידי לימוד התוירו שאנחנו לומדים, מסקבלים כל התפילס וכל הבקושס. כל התפילס וכל הבקושס שלבקשם מספללים, הכל יתקבל. העניין הזה נפלא לאומן. בשנים הקודמות שנעשו לאומן, העניין הזה היה
זה היה, אומן היה כל השנים, כמו שאומרים, מחוץ לתחום. אומן, מי יכול להגיע לאומן? דבר שאי אפשר בהחלט לא. דבר שהיה ממש, זה כמו, יותר רחוק בשביל להגיע לירח. הפחד מהמשטר הקומוניסטי, היה פחד, מסך הברזל וכל הדברים האלה. ממש היה פחד עצום, פרט האלה שהיו ברוסיה, אלה שהיו באומן ובאו והם הביאו איתם את הפחד שם, ובאמת זה היה פחד עצום. זאת אומרת, זה היה, אומן היה מעל, רחוק מעל כל דבר. והירח אתה תגיע, אף אחד לא ייקח אותך לבית משפט, לא בבית סוהר, ולא ישלחו אותך לזירה, לא יהרגו אותך. אתה הולך לאומן, אפשרי הכל. היה פחד עצום, היה פחד עצום מאומן. היהודים שבאו מאומן, והיו באמת יהודים, עברו את השם של היהודים, הסיפורים שהיו מאומן. אז ממש, הסיפורים האלה היו ממש סיפורים נלהבים, חמים מאוד, סיפורים ממש עברו את השם שהייתה באומן. העבודה עצמו הייתה ממש, העבודה שמדברים, אנשי אומן וכל זה. וכן, עצם העניין של הצדיק, עצם העניין של צדיק, העניין הצדיק שסבא שלי מבצע את זה טוב במאמרים שלו. מה זה צדיק שבא לו מעבר לכל עבודה בקדושה, לכל דבר זה הצדיק, כן הצדיק, שזה יהיה מעל ומעבר, ממש. דברים עצומים, צדיק. אז להיות באומן, להיות אצל הצדיק, עצם העניין להיות אצל הצדיק, להיות אצל רבנו, לזכות את זה, להיות אצל רבנו, שזה משהו שמעל ומעבר לכל דבר, כפי שסבא שלי מדגיש את זה, בעצם זה כתוב לקוטה לוחס, בקוטה מרן יש, אבל סבא שלי מדגיש את זה מאוד חזק במאמרים שלו, רב שמואל, הוא מדגיש את העניין הזה, שלהיות אצל הצדיק, להתקשר להיות אצל הצדיק, זה מעל ומעבר, הצדיק זה ממש מעבר, הכי גבוה שיכול להיות. להאמין בשם מוישה עבדי, ממש, שזה ממש למעלה מכל. בגדול המטרה שלנו פה, ובאמת שאף אחד לא ישכח, שכמו שכבר כולם יודעים, יש פתק, ויש בעל הפתק, ויש צבא. הצבא פה בגדול, איזה יפה. הצבא של רבי ישראל. זה לא בשביל עכשיו להגיד שאנחנו יותר טובים מאיזה מישהו אחר. אבל הצבא הזאת, זה הבחירה של סבא, הבחירה של הצדיק. צדיק שכל חייו, והמגמה שלו, והתפילות שלו, והחזון שלו היה שלא יהיה יהודי שלא יודע מרבנו. ואחרי הסתלקותו הוא השאיר את הצבא הזאת שהיא בעצם מוציאה את הדבר הזה לפועל. אומרים ככה, רבי נתן אמר שדף אחד מספרי רבנו יהיה תיקודר. אפשר לשאול שאלה, מה זה דף אחד? יש הרבה ליקוטי מוהר"ן, ליקוטי הלכות, הרבה דפים, מה זה דף אחד? אפשר לומר שהדף הזה עושה ויעשה מיליונים של דפים. בעזרת השם, עד ביאת משיח, ביז משיח וקומי. כל העניין הזה של ההדפסה ושל ההפצה, שזה בפרט בקרן, שזה הצבא של רבי ישראל, שהרבנו אמר עליו בפתק, עליך אמרתי האיש שלי תוקד את ביאת המשיח. שזה הגילוי של רבנו בעולם. הרי אנחנו לא מעבירים, לא מדפיסים איזה סתם ספר וזהו, מחלקים אותו לחלוקה. זה אנחנו מנגישים את הצדיק האמת. הצדיק האמת צריך שיהיה לו את כל הלבושים. כל הלבושים, הוא צריך להיראות הכי יפה, מלך בהתגלמותו. הצדיק הוא לא יכול להתגלות באיזשהו דף או באיזשהו... הוא גם כן, אבל יש את העניין הזה של הפאר והיופי והחן, שזה הצדיק האמת. ואנחנו צריכים להכניס בתוך הספרים שלנו את ההתגלמות של הצדיק, דרך הפאר והיופי והחן של הצדיק האמת, איך שהוא נראה בתוך הספרים. ואת זה הקרן עובדת על זה כל ימי חייה. כל מה שהיא עושה, כל האנשים שנמצאים בתוכה. העבודה העיקרית, החשיבה שאנחנו עושים, אחרי 20 שנה, 25 שנה, 30 שנה, כל מה שאנחנו מדברים כל הזמן, זה לא רק להדפיס את הספרים של רבנו, זה גם להכניס את הפאר ואת היופי ואת החן של הצדיק האמת. אתה נותן לצדיק, אתה מתחבר עם הצדיק הזה על ידי הצדקה הזאת, אתה מחבר את הנפש שלך עם הנפש של הצדיק. איך אתה נותן לצדיק? הוא נפטר לפני 200 שנה. אז רבי נתן אומר שאתה נותן לדפוס, אתה נותן ליד של רבי נחמן. ומי לא ירצה להיות מחובר עם הצדיק הזה? איפה לך
ואני אעמוד, מי? סבא אמר את זה, רבינו אמר, הוא יעמוד ויראה שמדפיסים ומדפיסים ומדפיסים. זה אבא שלי, עמרם. עמרם, מה אני אספר על עמרם? שהוא היה, כשכולם הדפיסו רק שחור לבן וסקאים וכל מיני דברים משנים, הוא תמיד רצה את החידוש. תחשוב שכאילו כל הגאולה היא תלויה ברבנו. נכון. ובמה זה תלוי? בדעת של הצדיק. והדעת שלו היא מודפסת על הספרים. אז בעצם נמצא שכל הגאולה היא תלויה בהדפסת הספרים של הצדיק. וכאילו כמה יש לנו זכות לתת כאילו לדבר הזה, למקום הזה. בין אם זה מעצמנו, מהממון שלנו, ובין אם זה מהכוחות שלנו. זה פה, על הפתק, כתוב כל אחד ממי הביאו את הקופה הזאת. אחרי זה כשאנחנו סופרים, אחרי זה נוכל לעדכן במערכת בדיוק כל אחד כמה היה לו. אז הבן אדם הוא פחות מתאים לו לצאת עכשיו להסתובב, הוא לא יודע איך לנהל שיחה בשוק או ללכת לבית בית, פחות הוא מוצא את הזמן, אבל יש לו את הנקודה שהוא עושה. יש היום יהודי, כמה חבר'ה אפילו, שמתעסקים בלהתחיל להכניס לחנויות. זה דבר שכבר היה אותו בעבר, אבל לעורר את זה בצורה יותר מעניינת, בצורה יותר... יש דרך המד, כל אחד, בעצם שבן אדם, יש אחד מספרים שבישראל היו כמה חבר'ה שיצאו להפצה, הם אמרו לו, סבא, עשינו ככה. סבא אמר להם, צריך לשום שכל. אתה חושב על זה. העניין הזה של ההפצה, אתה בעצם מתעסק פה, ואני לא יודע באמת מה זכינו, שכל יהודי ודאי יש לו את הדבר שבזכותו הוא זכה שיש לו, מי שזוכה במיוחד להגיע לדבר הזה, שזה חסד גדול. יש אחד החברים סיפר לי שפעם הגיעו אצל רב עמרם, הם חיכו שם בתור בחוץ וזה, ופתאום היה להם כבר דינים כאילו שלא מתייחסים אליהו, ואז מישהו אמר לו, אתה צריך להגיד תודה. אז יש לי הרבה הכרת הטוב לשם יתברך ולרבנו, והם יוצאים לנו את החיים, והם יוצאים. אני רוצה לזכות להיות שותף גם כן בדבר הזה. אז זה בעצם המניע שלי כל הזמן להיכנס, כי באמת אני מאמין שהכל תלוי, הכל עומד על זה. ואז כאילו, לא יודע, עם השנים זה נכנס בי כזה, העניין של הקרן, רואים שזה משהו שהוא הכי גדול שיש בהפצה. הרבה מתקרבים לעניין של הקרן, זה משהו שהוא גדול מאוד. ורואים את הפעילות של ההפצה בקרן, רואים את המפיצים של הקרן. רואים שזה משהו של אמת, משהו שהוא יקר מאוד בעיני סבא, בעיני רבנו. וזה מושך, זה מה שמשך אותי לקרן. ואז התחלתי להתקרב לעניין הזה, ראיתי שזה אור גדול, הלכתי פעם להפצה, ראיתי מה זה כל העניין הזה של רבנו, להאיר את האור של רבנו, של הצדיק, תמיד להאיר אותו בעולם. קיבלתי את האור חוזר, מה שנקרא, ואתה מבין? הרגשתי שהספרים, כל מה שמדובר בספרים, שזה הזמרה, ולהחזיר, והכל המוכיח הראוי של הצדיק, וכל זה מתבטא, וכל זה מקבל עוצמה ומשמעות אחרת ברגע שזה בהפצה, שיוצאים לסוואנה, שנכנסים לסוואנה, זה כאילו אני נכנס לעולם אחר לגמרי. אני נמצא באיזה עולם מאוד כזה גשמי ואפרורי, וברגע שאני עולה לסוואנה, פתאום הכל מסכים נופלים, ואני נכנס למהלך אחר לגמרי. אני חושב שזה דבר מאוד חשוב בלתיתו של רבנו בעולם. וכל הדורות יעסקו בהפצה, בהדפסה. רבי נתן ותלמידה ופופולים בכל הארץ וכל מיני. אבל רבי ישראל, הוא הביא את זה למקום אחר. זאת אומרת, רבי ישראל זה כמו הלהבה יוצא מהאש של רבנו, מתגרה בכל העולם, כביכול, ולך לסוף כל הקליפות, שבתוכנו, שבסביבנו. וזה הקריאה של הצלה של עם ישראל, של לקבל את האש של רבנו ולהעביר את זה הלאה, כי אי אפשר לצאת מכל הבלבולים, כל הגלות של הפקה של 2000 שנה. רואים שרבי ישראל, הוא הביא את העניין של רבי רפלר למקום אחר. איך זה הולך? כאילו, איפה נוסעים באמת? אבל איך אתה יודע לאיפה לנסוע? נגיד שאתה... איפה שהשם מנחה אותנו. איפה שהשם מנחה אתכם? כן. איך יודעים איפה שהשם מנחה? אתה נביא? לא, איפה שעם ישראל צריכים את החיזוק של רבנו. רבנו שולח אותנו איפה שצריך. הוא צריך אותנו למטה. אנחנו הידיים והרגליים של רבנו למטה. אני חושב שההפצה זה המתנה הכי גדולה שקיבלנו. אחד המתנות, חוץ מתרשם. בהפצה אתה רואה גם את הגדולה של שם יתברך, את הגדולה של רבנו ואת הגדולה של עם ישראל.
טוב שיש בעם ישראל. הגדולה הכי גדולה של סבא. ומה שאתה לא רואה, אתה יכול לשבת בבית מדרש, ללמוד הכל, אבל בסוף בשטח אתה רואה את הדברים האלה. כמה רבנו, כמה עם ישראל אוהב את רבנו, כמה הוא מתקבל באהבה אצל עם ישראל, וכמה הוא פועל גם. זה פלא גדול, זה רק בהפצה. הקיום של התורה, אתה רואה את זה פתאום, אנחנו של השליחות. פתאום דברים שלמדת, זה חי. איך זה חי, כן, איך זה כאילו בפועל, איך מדברים על זה, איך זה קורה, איך זה מצמיח פרי, מה שלמדת, פתאום אתה רואה את זה כבר... שלשום, היה לנו מצב מאוד, כאילו, אני מתפלל הרבה זמן הילד שנפטר. היה לי מצב שישבתי בבית כנסת בסבא ישראל, שלשום, ובכיתי בחירות נוראות כמעט 3 שעות. בחירות שאבא ייתן לי, שיזכה לבנים, שיזכה לבן, שיהיה לי בעזרת שם שחיות בעולם. בתפילת בריחה, אמרתי קודם כל לאבא, תודה, הודעתי לתפילת בריחה. אמרתי לאבא, אני מאמין שבקרוב יהיה לי. עכשיו, אחרי שהיום בכיתי, התפללתי, הנה הגעתי פה. עניין להיכנס אליו. עברנו את כל חריש, הגענו לפה. השגחה, אחי! שמואל בן סביר הדסה בדיונט. וזה חידוש העולם, זה חידוש העולם. העולם, לפני שיצאנו להפיץ, והעולם, אחרי שחזרנו מההפצה, זה עולם אחר. עוד כמה יהודים זכו לקבל את האור ואת הספרים של רבנו, זה עולם חדש, זה חידוש העולם, זה השיר חדש. ובאמת אין חייל אחד שלא לקח כיפה, ספר, קמיה, תיקון הכללי, ציצית, והפיתקות גם כן היינו מקפידים ממש לשים בכל ספר וזה. ובאמת כל חייל קיבל, וזה כמויות אדירות של חיילים. היום, אחרי שנתיים, אנחנו יכולים להגיד שהגענו קרוב לאיזה 40-50 אלף חיילים. חוק הגיוס, נשאל אותו מה להגיד לו, מה זה, אז הוא אמר, שיגייס לצבא של רבים. צריך להתחזק, להתפלל על זה, להתחזק באמונה, להמשיך, לא להתייאש מהשבירות שקורות. איך הגעת לא יודע, לדבר עם אנשים, על התכלית, לקבל חיוכים, יש אור חוזר גם, אתה לא יודע, למכור ספרים, זה מספק אותי בטירוף. סבא התכוון, שסבא עבר מה שעבר הרבה, והיה מוכן. וכל שכן אנחנו שזכינו, שבכלל היום יש לנו אכן והחשיבות היא אצלנו, אחי. כן. היום כל מקום שאנחנו הולכים, אנשים קוראים לנו מכבישים לכבישים, תבואו לפה, תבואו תצמחו אותנו. רוצים ספרים, היינו ביום העצמאות באיזה מקום, משפחה, 40 דקות לא עזבו אותנו, 50 ספרים גדולים, משפחה של אתיופים, 50 ספרים גדולים. וואו. כל רגע הוא בא והוא רוצה לאח שלו, ומשפחה מאוחדת מאוד. 40 דקות היינו רק אצלהם, אני באושרי. 50 ספרים גדולים. מדהים. משפחה אחת. אז אתה אומר, כאילו, זה דבר שהוא מטורף. באמת, אם היינו מבינים מה שסבא אמר לרגע אחד, זה לא לרגע אחד, זה ספר, זה יכול להחזיר בן אדם בתשובה. כמה אנשים יש לאבא שלי ספרים בבית של הקרן מלפני 30 ומשהו שנים. משהו פתחתי איתו על זה, והוא אמר לי, תקשיב, יש תיקון של רבי נחמן. יש לי את התיקון. אני הייתי בן 20, הוא היה בן 40. אנחנו חושבים ביום אחד עם הספרים של הקרן, קוראים את ההקדמה של התיקון הכללי. וואי, חזק. שוכבים על המיטה ככה, אחד לשני כזה, ככה, כאילו אחרי איזה יום שהוא לקח אותי אתה רוצה להנחיל את זה הלאה עכשיו. כן, קראנו ביחד את הדברים, ואז הוא אומר לי, תקשיב, מי שיקיים את הדברים האלה יהיה צדיק. וואי, חזק. ואז משם, הספרים האלה לקחו אותי ל-20 שנה לתוך היערות, לתוך המציאות הזו של כל מה שכתוב בספרים. הרפתקה לא פשוטה, אבל שווה. אני עוסק בהפצה בלבד, מקרב אנשים ומפיץ את הספרים ומשמח את עם ישראל. שבכוח של רבנו יש לך את האפשרות לפנות לכל בן אדם. כן. אתה בא בכוח של רבנו, אתה בא, מה עם ראש השנה? ואז נפתחה איזו שיחה של חצי שעה, ווואו, כאילו הבן אדם קיבל אור. מה זה? פתאום, וואו, כאילו פתאום הוא הבין למה הוא, התחיל נפל לו הסימון, למה הוא בכלל בא לעולם הזה, מה זה כל העולם הזה? לפניך שיובדקו הדינים והגבורות הקשות מעל אילן. מה השם? בת תמר. בעל אליה יצחק בן
בן הילה, ובן דוד בן הילה וכל בני ביתם, וכל נלווים אליהם. על ידי פלא עליון, יהיו חסדים גדולים, מורים, מורים, שותים, להתפלל איך לדבר לכל יהודי ויהודייה, לאיזה ספר, ומה נכון לו, ולאיזה צדקה הוא צריך, כמו שרבנו אומר שצריך לחוש על הפדיון, כמה בן אדם צריך לתת, אז צריך גם להתפלל על הדברים האלו, לא על דת עצמך. אני חושב יותר לך בלב להגיד בן אדם מה שצריך לו, מה שלכם לו, ככה יהיה מורן. לא, תיקח אתה סיפורי מעשיות, אתה צריך לקוטט תפילות, או שאני סומך על השם, אני עושה ככה, ספר ראשון שראיתי, זה שלך. אפילו לא ראיתי מה הבאתי לו. ופותח את הספר, וואי, זה הנקודה שלי עכשיו. שכל אחד שבא ונוגע, הוא מקבל שמחה כזאת, נקייה כזאת. וכל מי שבא ונוגע בתמימות ובפשיטות של העניין, זוכה זה כאילו, אתה רואה את זה פשוט, אי אפשר להסביר את זה, אתה רואה את הבן אדם פשוט כל אחד שמקבל. איזושהי מתנה. לא כל אחד 27 שנים לוקח ספרי רבנו ויוצא איתם לרחוב, עושה בית בית. אני אומר, איך אפשר לשמור על זה כאילו כל כך הרבה זמן? מי שהתחיל את כל זה, בוא נגיד ככה, זכינו להכיר את עמרם. מי שזכה להכיר את עמרם, זה רק לשמוע את הדיבור שלו, את הטלפון שלו, מה שלומכם. זה כבר, אי אפשר להסביר את זה בקיצור. וזה עיקר תיקונו של המשא ומתן שיכוון בכל הילוך והילוך, כמו שאנחנו הולכים להפצה, כן, ברוך השם, שמתחיל להיות כוללים של ההפצה. אפשר, איך אמרת, קודם נהניתי לשמוע את שונה, שאפשר הכל ביחד, דיבור, גם ללמוד, גם לא, שום דבר לא מפריע. סדר אחד, קטן. הנה, צבא ישראל. שנפיץ הספר שלו בעולם, להפיץ את זה בכל העולם, עוד אנשים שיצטרפו להפצה, בית, וכל דרכים שיהיה. ובהדפסה גם שצריך לתת כוח בחלק שלו. ההדפסה והפצה זה עיקר תכליתנו בעולם. וזה הצבא של רבי נתן. להפיץ את השרים שלו, להמשיך את הדרך. דבר של סבא, וזה המעשה, אפשר הצבא בפועל, שאבא קיים ועשה, זה הצבא שלו בפועל. אנחנו נמשיך ונתגייס לחלץ חושים למען המטרה הזאת בכל הכוח. ושמה, בבסטה שלה, בציון של ראש השנה, בהקרן לקרן, אז אני זוכר את עצמי, קניתי שם, ראיתי ספרים, קניתי שמע ישראל. ולמה לקחת את הספר הזה? כי ככה השם הזמין לי. אני מאמין באמונה שלמה שהשם יתברך הזמין לי את הספר הזה. רבנו הקדוש, שבאתי אליו והוא נתן לי את הספר הזה. עכשיו הייתי הולך בית, כאילו, איך התחילה ההפצה אצלי? הייתי באלף ניסן, ובאתי לרבנו, עשיתי לרבנו ככה על הציון. מה, שכחת אותי? ככה עשיתי לרבנו, שכחת אותי? אני צריך ישועות, כאילו, מה? אז כאילו הרגשתי כאילו מתוך הציון קול כזה שבא ואומר לי, אתה רוצה ישועות? גם אני רוצה ישועות. ככה הרגשתי מתוך הציון קול כזה שאומר לי, אתה רוצה ישועות? גם אני רוצה ישועות. לך תקרב אנשים. אני אליה, בן 28 מאשקלון. אני צוללן חובב כמובן, אוהב ספורט ימי, מת על הים, ואני יודע גם שיש הרבה סכנות בים. וכל פעם, כל החיים, מאז שקיבלתי את הקופה של סבא, הייתי שם צדקה לפני שאני נכנס למים, לעשות פעילות ספורטיבית או משהו כזה. ובעצם סבא עוד עשה איתי חסדים עוד הרבה לפני שהגעתי למקרה הזה, אבל זה לא משנה כאן. בעצם אני הולך לאילת עם חברים, עושה פעילות ספורטיבית, פעילות ימית, אבובי מי שמכיר, ואני נופל למים, ושוכחים אותי בעצם במים. עובר 10 דקות, 20 דקות, 30 דקות, אף אחד לא מגיע. אני מחכה ובינתיים מתפלל לכל התפילות שאני מכיר, בפרקי תהילים, שום דבר לא. מה שכן, אני מרגיש שאני על הקצה פה. אני על הקצה כי אני נסחף לכיוון מצרים. איכשהו צישרתי את זה, שלא סתם אני נסחף לכיוון מצרים, כאילו מצרים זה סוג של היצר הרע. ואז באיזה הערה שהייתה לי, פשוט הבנתי,
שזו פעם ראשונה שאני נכנס לעשות פעילות ספורטיבית ימית בלי לתת צדקה בקופה של סבא. ואני עושה שמע ישראל, ואני מתחייב ברגע שאני חוזר לבית לשים צדקה מרובה בקופה של סבא, ואני מתחייב בעצם גם לא לצאת מהבית מבלי להכניס צדקה לקופה. ותוך 5-10 דקות מגיע מסוק שחיפש אותי ומזמן אליי סיירת, ספינה כזאת שרצה אותי גם, דורקי בגדל הצלה, ואני בעצם עולה אליו. אפשר להגיד שזה צירוף מקרים, אני חושב שקרה כנס, כי לא סתם אני שעה וחצי במים, וברגע שהתחייבתי לעשות תיקון בעצם, לתת צדקה בכל פעם שאני יוצא מהבית, אז הגיע אליהם מסוק, לא סתם. הם בכלל חיפשו אותי בחוף קיסוסקי, ואני הייתי ליד הגבול של טאבה. ואם שואלים אותי, אני חושב שהדבר הכי חשוב היום זה לתת צדקה, וכל מי שיכול לתת כמה שיותר. על אחת כמה וכמה שזה הולך לקרן של סבא ישראל ונדפוס, אז בכלל בשבילי זה משרד הביטחון של הבית. חברים יקרים, כל מי שרוצה לפתוח אצלו בבית מדף או ארון של ספרים של רבנו בהוצאת קרן רבי ישראל, שיצור איתנו קשר, נשאיר מספר טלפון, נביא לו שלט שיתלה במקווה, בבית כנסת, בכל מקום, ואנחנו נדאג שיבואו אליו עד הבית עם ספרים, לא משנה, אתה גר במטולה, אתה גר באילת, לא משנה, נביא אליכם עד לבית ותוכלו ככה לפרסם בשכונה איפה שאתם גרים, שיש לכם ספרים של רבנו בכל הגדלים, יש גדולים, בינוניים, קטנים, כיס, יש גם יותר גדולים בכל השפות, ושלכל אחד יהיה בבית הספרים של רבנו. אם אין לכם כסף זה לא המניע, אל תדאגו, אנחנו נסדר הכל, צרו איתנו קשר. נחמן מאומן.